שמי דוקטור נטע מימון. אני רוצה לספר לכם קצת על עצמי ומה הקשר ביני לבין החיבור הזה בין מדע ותודעה. אז אני התחלתי בגיל 9 לנגן על צ'לו, ואני צ'לנית המון המון שנים, מאז ועד גילי המופלג. ובתור נגנית, מוזיקאית שמנגנת מוזיקה קלאסית, כל השנים נתקלתי בכל מיני תופעות שהמוזיקה לבד לא יכלה להסביר אותן, וגם אולי המדע לבד לא יכלה להסביר אותן. אני זוכרת שהלכתי לאקדמיה למוזיקה בגיל 16, וניגנתי בחדר שלי במעונות, ניגנתי על צ'לו, והייתה לי שותפה עיוורת שנולדה באתיופיה, והתחלתי להתאמן, והיא ניגשה אליי כמה דקות אחרי שהתחלתי לנגן, ובאה אליי בוכה. והיא אמרה לי, תשמעי, הצליל הזה, זה הצליל שאני שמעתי אותו בילדות, ולא שמעתי אותו מאז. ומה זה? על מה את מנגנת? הסברתי לה שזה צ'לו, נתתי לה לחוש אותו. אבל הרגע הזה שבו ראיתי שמספר צלילים בודדים, כמה שניות או דקות של נגינה, גרמו לאישה לכל כך הרבה רגשות וזיכרונות שעלו לה בעוצמה כל כך רבה, הדהימו אותי. וזה לא היה הדבר הראשון ולא הדבר האחרון, שהראה לי שבעצם בחיבור הזה, בכוח הזה, מדע ותודעה, או אצלי מוזיקה ומוח, או אומנות ומוח, הראו לי שבעצם דברים שאנחנו עושים בעולם הממשי והיצירתי שלנו, משתמשים במוזיקה, משתמשים בצלילים, כביכול לגרום להנאה, כלילה של יומיום, בעצם יכולים לעשות שינוי מהותי במוח שלנו. אחרי שסיימתי את התואר הראשון בגיל 20, באתי לאוניברסיטת תל אביב, לתוכנית מאוד מיוחדת, בינתחומית, והחלטתי בכוח, כי לא קיים כזה מסלול, ליצור את הקשר בין מוזיקה ומוח, ולהבין כיצד אוסף של צלילים בודדים, יש לנו רק 12 צלילים בעולם המערבי, יכולים לגרום לכזה שינוי תודעתי ומוחי ובכל כך הרבה כיוונים. וזה מה שעשיתי מאז, גם דוקטורט, והיום אני מלמדת את זה באוניברסיטה. והמטרה שלי היא באמת להראות שהדברים האלה שאנחנו עושים שהם כביכול בשביל הכיף וכביכול בשביל היופי, הם יכולים לעשות שינוי מהותי במוח שלנו. בשנים האחרונות אני באמת עובדת במחקר עם חברה שמייצרת גם אלקטרודות EEG נייד, שאיתה אנחנו ממש באמצעות התגובות למוזיקה, תגובות המוח למוזיקה, אנחנו יכולים לזהות מחלות מוחיות, מחלות נוירודגנרטיביות כמו אלצהיימר, דמנציה, פרקינסון. אנחנו מזהים בשינוי המוחי בעקבות ההאזנה למוזיקה, אנחנו מזהים סימנים להופעה של מחלות או בעיות קליניות שנוגעות למוח שלנו. אז בסופו של דבר מצאתי את עצמי לא רק בודקת ומודדת את האפקטים הנפלאים שמוזיקה יכולה לייצר וצלילים יכולים לייצר אצלנו במוח, אם זה לגרום לו לעבוד טוב יותר ושארפר, חד יותר ויותר מפוקס, או להפך, לגרום לו להירגע יותר מהר, או להתרגש, להפעיל את כל המערכות במוח שלנו. בסופו של דבר גם מצאתי את עצמי מוצאת דרך וכלי להשתמש בתגובות המיוחדות האלה כדי לזהות מצבים מוחיים, לשנות אותם, להבחן אותם, ואולי למנוע הידרדרות של מחלות. אז מה שנקרא המדע והתודעה, או המוח והמוזיקה, השילוב הזה מבחינתי זה כל חיי, ו-I'm living the dream במובן הזה, מממשת אותו כל יום. אני מזמינה אתכם לבוא לכנס שלנו ולשמוע אותי מדברת על המחקר האחרון שהצגתי, שבו אנחנו מאפיינים ורואים שינויים במצבים מוחיים בעקבות ההאזנה לצלילים ולמוזיקה.